נוהגים בט"ו בשבט, רבותיי, כידוע לכולם, ברוך השם, להרבות באכילת פירות. זה מנהג קדום מאוד שהוא התפשט, ברוך השם, ברוב תפוצות ישראל, וזה ההזדמנות, היות ואנחנו נמצאים בערב ט"ו בשבט, ללמוד אחד מהלכות שהן חשובות, דיני קדימה בברכות. בן אדם נמצא לו כל כך הרבה דברים על השולחן, מה ברוך השם משתבח שימו איזה שפע, אז איך, על מה אנחנו מתחילים לברך? אז הלילה ברוך השם יש לנו שולחן שהוא עמוס כל טוב, ומקווה בשבילכם שלא בפירות של טורקיה, כי זה לא פירות של ארץ ישראל, וגם יש בהם מלא תוליים. אז עדיף פירות של ארץ ישראל. שולחן שעמוס בכל טוב, יש שם עוגה שהיא עשויה מחיטה או שעורה, יש לנו פירות משבעת המינים, ענבים, תאנים, רימונים, זיתים, תמרים, מן הסתם גם יש פירות שהם לא משבעת המינים, אבל אנחנו אוהבים אותם, הם חביבים עלינו. מביאים גם יין כמובן לברכת הגפן, וכל מיני משקאות אחרים שמוסיפים, יש כאלה שמביאים בירה, זה שעורה. ברוך השם, שולחן מלא, שולחן ט"ו בשבט. זה יכול להיות דרך אגב, לא רק בט"ו בשבט, זה יכול להיות לפאר את השולחן, ברוך השם כל השנה, שולחן הוא דומה למזבח. הברכה צריך לדעת, שזה בהנחה שאין לחם בשולחן, כן, לחם הוא תמיד ראשון להכל, אבל בהנחה שאין לחם על השולחן, הברכה שקודמת להכל זה ברכת בורא מיני מזונות. למה? כל דבר שעשוי מחמשת מיני דגן הוא נקרא מאכל חשוב, למה? כי הוא מזין את האדם, מזונות מלשון מזין, הוא מזין את האדם. ברכת שהכל דרך אגב היא תמיד אחרונה, למה? כי זה ברכה יותר מדי כללית, והיא הכי פחות מבוררת. מה זה שהכל? הכל אומרים במרוקאית דרבוקול, הוא כבר מכסה את הכל. כל מאכל, כל מאכל שהוא לא עץ או אדמה, ברכתו שהכל, זה ברכה כללית ולכן היא תמיד האחרונה, ככה פוסק השולחן ערוך בסימן רש י"א סעיף ג', בתווך אבל שבין ברכת בורא מיני מזונות לברכת שהכל, מה יש לנו? בורא פרי העץ ובורא פרי האדמה, יופי, איזה מהם קודם? אז אנחנו אלה שהולכים לפי מגע אש ולפי המקובלים, תכף נדבר על זה, אבל זה תלוי מה יש לנו על השולחן. מה זאת אומרת? אם כל מה שיש לנו על השולחן זה רק בורא פרי העץ, יכול להיות שיש מזונות, ואמרנו שמזונות הוא תמיד קודם, וברכת שהכל זה תמיד אחרון, אבל חוץ מזה, יש לנו על השולחן, אין לנו אדמה, יש לנו רק ברכת בורא פרי העץ. על מה מברכים קודם? אז קודם כל פירות משבעת המינים, ופירות שלא משבעת המינים, אז ברוך השם אנחנו מברכים קודם כל, אנחנו קודם כל מקדימים את הפרי משבעת המינים שהשתבחה בהם ארץ ישראל לשאר פירות העץ. ואם יש לנו כמה פירות משבעת המינים, נו ברוך השם, רוממנו את השולחן, פארנו אותו, אז מה עושים? יש לנו גם זיתים, גם תמרים, יש לנו גם ענבים, אולי גם רימונים, אז על מה נברך? אז לפי הסדר שבפסוק, ארץ חיטה ושעורה וגפן ותאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש, נכון? יופי. זית שמן זה דבר אחד, זה זיתים שעושים מהם שמן, זה לא שני דברים, רשום זית שמן, זה לא שני דברים, זה דבר אחד, זה זיתים שעושים מהם שמן, ודבש הכוונה לתמרים שנוזל מהם, שזב מהם דבש, זה הכוונה. אומרים חז"ל במסרת ברכות דף מ"א, כל המוקדם בפסוק לארץ הראשון או לארץ השני, זה לא משנה, מה שמוקדם מביניהם הוא קודם לברכה. למשל, אם יש לנו זיתים ויש לנו ענבים, על מה מברכים ראשון? מברכים על הזיתים, למה? כי הוא הראשון לארץ השני. איך אנחנו אומרים? ארץ זית שמן ודבש, זה לארץ השני בפסוק, אבל הוא ראשון שמה, והענבים הם רק שלישיים בארץ הראשון, ארץ, חיטה ושעורה וגפן, אמנם זה שייך להתחלה, אבל זה מספר שלוש, לעומת זה הזיתים זה מספר אחד, אבל בחלק השני, לכן הזיתים קודמים. ואם יש לנו תמרים ורימונים, אז מברכים על התמרים, למה? כי הם שניים לארץ השני, ארץ זית שמן, אמרנו זה אחד, דבש, דבש זה התמרים, הם מספר 2 בארץ השני, והרימון לעומת זאת, שימו לב, הוא מספר 5 בארץ הראשון, אבל ארץ, חיטה, ושעורה, וגפן, ותאנה, ורימון, מספר 5 בארץ הראשון. לכן, לכן התמר קודם, מברכים על הפרי הראשון כמובן, מברכים על מה שהחלטנו ככה לפי הסדר של הברכות, מברכים על הפרי הראשון, ופותרים את כל שאר העץ שנמצאים על השולחן, לא מברכים כמה ברכות, מברכים על אחד, ופותרים את הכל, ואז אפשר לאכול מה שרוצים, ואין סדר לאכילה, תאכל מה שאתה רוצה מהעץ, הכל בסדר, זה ההלכה, אבל צריך לדעת, הערה מאוד חשובה, זה ההלכה, כשהברכות שוות, ויש לנו רק פירות העץ, אז מין שבעה קודם, אפילו אם יש פרי אחר שהוא חביב עלינו מאוד, אנחנו מאוד אוהבים את הפרי הזה, אבל יש לנו שבעת המינים, הוא קודם, או שיש לנו פרי שלם ופרי חצוי, עדיין לעולם מין שבעה קודם, שבעת המינים קודם, נותנים לו קדימות בשביל ארץ ישראל, בשביל הברכה של ארץ ישראל, בשביל השבח של ארץ ישראל, ולעולם מין שבעה לפי הסדר שבפסוק קודם, אפילו לפרי שהוא חביב או שלם.
מה הדין אם יש לנו גם פירות העץ וגם פירות האדמה? דיברנו כרגע רק שיש לנו פירות העץ, ואז עושים את ההקדמות. מה קורה כשיש לנו פירות העץ ופירות האדמה? איזה מהם צריך להקדים? פוסק השולחן ערוך בסימן רש יוד א' סעיף ג', איזה מהם שירצה יקדים? זה ההלכה, כן, ככה שולחן ערוך כותב. מה שאתה רוצה, אין חובה להקדים את העץ, ואפילו מן שיבה, איזה מהם שירצה יקדים? זה ההלכה לבני ספרד. כן, שימו לב, כי הברכות הן לא זהות, זה עץ ואדמה, אז גם אם יש לנו עץ משיבת המינים, יש לנו משהו מהאדמה שהוא בטח לא משיבת המינים, אבל אני רוצה את האדמה להקדים, שולחן ערוך קודם, אתה יכול להקדים. מתי אנחנו עושים את כל הסדר של העניינים? כשהכל אותה ברכה, בעץ, יש לנו שיבת המינים, יש לנו שלם ויש לנו הכל. עכשיו שימו לב, זה לבני ספרד. לבני האשכנז, המשנה ברורה מכריע בסימן רש יוד א' סעיף קטן ח', שאם יש עץ ואדמה, מקדימים את החביב. ככה הוא כותב, מקדימים את החביב, ואם שניהם חביבים, אז הוא מקדים מן שיבה, ואם אין מן שיבה, אז העץ קודם לאדמה. זאת אומרת, הסדר הוא חביב, מן שיבה, או דבר שברכתו העץ. ככה נוהגים בני אשכנז. עכשיו, מה קורה כשיש יין על השולחן? כשיש יין על השולחן, אז שימו לב, בני ספרד, וזה אולי חידוש לכם, אין ליין דין קדימה. אפילו שמברכים עליו הגפן, לא חייבים להקדים ולברך עליו לפני ברכת בורא פרי העץ. זה לספרדים. לבני אשכנז, פוסק הרימה בסימן רש יוד א' סעיף ד', להקדים את היין לפירות, אפילו זה פירות ממין שבעה. הוא אומר, מקדימים את היין לפירות, אבל היין הוא לא קודם למזונות. המזונות הוא קודם ליין. ככה כותב הרימה. זאת אומרת, לבני אשכנז, מברכים מזונות, ואחרי זה מברכים על היין, ורק אחרי זה מברכים על פירות ממין שיבה. ולבני ספרד, אין ליין דין קדימה, לא מקדימים אותו, אין לו זכות קדימה. מי שרוצה לצאת לכל הדעות, יברך על היין אחרי ברכת מזונות, והוא יצא ידי חובת כל הדעות, כמובן שיש עוד הרבה פרטים, יש לנו על פי הקבלה את הדבר הזה שנקרא מגע אש. במגע אש, יש לנו שם עץ ואדמה, העץ הוא כנגד תפארת, והאדמה זה כנגד מלכות. לכן מי שהולך לשיטת המקובלים, בני ספרד הוא יכול להקדים מה שהוא רוצה, אבל מי שהולך לשיטת המקובלים, בגלל שהתפארת הוא במעלה יותר גבוהה מהמלכות, אז הוא מקדים קודם כל את העץ, ולאחר מכן את האדמה. מה שלמדנו זה על רגל אחת.